שלום לכולם, משה דיאלקטיקי זוהאלי נמצא אתכם בעוד סרטון יומי, אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוצנו, נמשיך לאחל הצלחה לכוחותינו היקרים ושבו בנות ובנים לגבולם לחטופינו ותנחומינו למשפחות השכולות היקרות. תנו לי לחלוק איתכם את המסך הזה, זה מעמוד הפייסבוק של הידידי סם, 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 היא חדשות אילן מאסק, חברותיו אנרגיה בעד מתקדמת, יש לו הרבה הרבה עוקבים, קבוצה מאוד מאוד יפה, ובואו תראו מה הוא כותב כאן, הוא שלח לי את זה לפני כמה ימים, חדשות מודל Y עם שבע מקומות מג'יגה שנחאי, אין עדיין מידע כזה מג'יגה ברלין אוקיי, okay. בקיצור פה הוא מדברים, זה המקור, יש לו, יש לו מקור, הוא לא סתם אמר את זה, המקור הזה זה uh, GF4, זה המקור שלו, הנה תכף אני אכנס איתכם לפרטים, זה המושב האחורי מה שנראה, uh, Made in China, will soon be released,option 7c, configuration, שבעה שבע מושבים uh, uh, זה יוסיף, the third row will uh, increasing the vehicle by 45 קילוגרם, כלומר יוסיף משקל 45 קילוגרם, and increasing the maximum uh, allowable weight by 70 קילוקרם, כלומר זה עד המשקל המותר, המקסימלי זה 70 קילוקרם, לא משנה, בקיצור בואו אני אראה לכם, הנה האתר של טסלה בארצות הברית, אני הסתכלתי באתר של טסלה בסין, מכל הדגמים ואין את, הקונפיג, את הקונפיגורציה הזאת, עכשיו בארצות הברית יש שלושה דגמים, יש את הלונג ריינג, אין להם סטנדרט ריינג' מודל Y בארצות הברית, זה הכל לונג ריינג, לונג ריינג' מנוע אחד, לונג ריינג' שתי מנועים, דואל מודל ופרפורמנס, עכשיו רק הלונג ריינג' לא הראשון ולא השלישי, רק, רק לו לא יש אופציה של שבעה מושבים. עכשיו אם בחרתם סלון לבן, אתם רואים אם בחרתם סלון לבן, בואו אני אראה לכם, אז המחיר של השבעה מושבים הוא אלף דולר. אם אתה בוחר את הסלון השחור, הרגיל, המובנה, זה אלפיים דולר, אני לא ידעתי את זה אפילו. זה אלפיים דולר תוספת, זה היה פעם שלושת אלפים, לא משנה מה הצבע. אז תכף אני אראה לכם, אני אראה לכם תמו, את... הנה, שיא, רק שנייה, תכף אני אראה לכם את, ה, את הקונפיגורציה שלו, הנה view third row. אתם רואים, זה, יש פקו, מקום מאוד מאוד קטן פה באמצע זה שבעה מושבים. אוקיי, אז עכשיו בואו נגיד לכם משהו מאוד מאוד חשוב. הרבה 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 מהערבים שלנו, הישראלים, שלחו לי אימיילים או אה, הודעות בשנה, שנתיים האחרונות. על, אני רוצה להזמין שבעה מושבים מארצות הברית. עכשיו, כל אחד יכול להזמין ביבוש עם מה שאתה רוצה. זה יהיה, אתה תצטרך את איזשהו מתאם, בגלל שהטעינה בארצות הברית, התקה, הוא לא אותו דבר כמו במשרד, אתה צריך לתת אפשר לעשות את זה, יש מישהו שיש לו את זה, אוקיי? עוד שאלו אותי, אני יכול להרכיב את זה בעצמי. אני לא חושב שאתה יכול לעשות את זה מבחינת משרד התחבורה, ואני לא חושב ששום חברת ביטוח תעשה לך את זה. עכשיו, יש לי זוג חברים מאוד מאוד טובים, אוקיי? ג'ין ורג'ינה. ולהם, להם יש שבעה מושבים. ואני רוצה להגיד לכם, זה הדיזיין של הטסטה מודל Y, זה דיזיין פשוט גאוני. ואני אומר לכם, לילדים קטנים ולאנשים שהם לא גדולים כמוני, המושב האחורי הוא מצוין, וגם יש לך המון מקום, המון מקום בתעמיתן. כל ה... מה שנקרא ה... הבקט, הקמפרטמנט מתחת לרכב, מתחת לתא המטען, יש לכם, אתה יכול להרים את הדלת הזאת, שאפשר לשים, כל זה פנוי. כלומר, זה רכב, שבעה מושבים, מושלם, לא טוב, מושלם. וזה כל כך מפתיע שעד היום, מודל רוייה כבר קיימת ארבע שנים, עוד מעט חמש שנים, מיוני 2020, אוקיי? ושיש את זה רק בצפון אמריקה, את השבעה מושבים האלה, וזה... זאת אופציה מטורפת לנהג אמוניות, למשפחות ברוכות ילדים, או למשפחות, או להורים עם ילדים קטנים שמסיעים ילדים אחרים, שאוספים ילדים, כדורגל, לא יודע מה. זה אופציה מצוינת וזה כזה נוח להיכנס in and out החברה שלי ריג'ינה היא אישה קטנה כזאת, והיא נכנסה וישבה ואין לה, לה תראה, לי זה לא יהיה נוח. אבל לילדים, מתבגרים, אנשים בגודל מסוים, זאת אופציה יוצאת מן הכלל. ואני קודם כל מופתע שזה עדיין לא קיים. ואחרי שאני אחרי ההפתעה אני אומר שזה מאוד מאוד מוזר למה זה לא קיים. עכשיו, אני מאוד מקווה שזה יצא מסין, ואני מקווה שזה יגיע גם לישראל, לגרמניה וגם לישראל, ואני חושב שזה יהיה להיט. זה יהיה להיט, כל כך הרבה, זה יפתח שוק עצום לטסט, המשפחות שצריכות חמישה מושבים, סליף, אה, חמישה מושבים נוחים, או שישה מושבים, משפחה עם ארבעה ילדים, שזו משפחה מאוד ממוצעת בישראל, משפחה עם ארבעה ילדים, מצוין, שני הורים, שניים שניים, הנו, מטורף, פשוט מטורף. אז אולי זה יצא עם הטסלה מודולה המחודשת, ההיילנד, לא ההיילנד, הג'וניפר, המחודשת שתצא. אני מאוד מאוד מקווה, מאוד מאוד מקווה, שזו אופציה יוצאת מן הכלל. אוקיי, תודה על השיתוף, ונפגש בסרטון הבא.